על יושבת ראש הוועדה, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', את שמו של החשוד באונס. שלום עודד. שלי יחימוביץ', הסטודנטית המתלוננת, היא נמנעה מלחשוף את שמו של החשוד, אבל את החלטת לחשוף אותו היום בדיון. הנה כך זה נשמע במהלך הדיון בוועדה לביקורת המדינה. אין מניעה לפרסם את שמו. אני לא מבינה למה ההגנה הטוטלית הזאת על האדם שעשה את המעשה, כשהיא משלחת את גופה, את נפשה ואת פניה בחזית ומגינה על החברות שלה. אז מדוע החלטת לעשות את זה? עודד, אני לא מבינה למה אתם עשיתם צפצוף על שמו של אשר משה, שהוא מתרגל לתואר ראשון בהנדסה באוניברסיטת תל אביב, וחשוד באונס. שמות חשודים בעבירה פלילית מותרים בפרסום, בטח אחרי 48 שעות, כמו שמפרסמים את השם של מולכו ושמרון כשהם רק חשודים. לכן הוא חשוד באונס, ואין שום סיבה להמשיך ולגונן עליו. אני לחלוטין מבינה את בר, שעשתה מעשה מאוד אמיץ והירואי, וחשפה את הסיפור, וחשפה את פניה, וסיפרה את סיפורה, ובכך אני מניחה גם חסכה הרבה סבל לאחרות, והפיחה הרבה אומץ באחרות. אבל הבחירה שלי הייתה לומר את שמו, זאת הייתה בחירה יותר מלגיטימית, אפילו מתבקשת. זה לא יכול להיות שהיא תעבור את מסע הסבל והאיסורים שכרוך בחשיפה האמיצה הזאת, והוא יהיה מוגן. אבל את יודעת היטב שהפרקליטות החזירה את תיק החקירה למשטרה להשלמות. ובסיכומו של דבר יכול מאוד להיות שבית המשפט יבוא ויאמר, זה לא היה אונס. אז עשינו לו שיימינג. הליכים משפטיים זה דבר אחר, פרסום שמות חשודים על פי חוק זה דבר אחר לחלוטין, ואת כל השאלה הזאת יכולת לשאול על כל אדם ששמו פורסם לאחרונה בכל חקירה שהיא, חקירת 1000, חקירת 2000, חקירת 3000, ויש 3000 חקירות שאפשר לדבר עליהן, לאו דווקא בהקשר של ראש הממשלה, אבל יש לי תחושה שדווקא כשמדובר על אנסים או עברייני מין, אז משום מה יש זהירות בכבודם, צריך להיזהר בכבודה של הקורבן, לא בכבודו של התוקפן. אגב, זה לא רק בנות, את עדה יחד איתנו, למשל לאחרונה, במסגרת הקמפיין הכל כך חשוב והכל כך ערכי הזה שנקרא MeToo, לכך שנשים נוקבות בשמם, למשל של אנשי תקשורת, שהן טוענות או הטרידו אותן מינית, או אפילו עברו עבירות מין חמורות מכך. והדבר הזה הוא נפלא ומקסים. החוק למניעת הטרדה מינית חוקק כבר ב-1998 על ידי שורה של חברות כנסת מכל המפלגות, ובראשן חברת הכנסת יעל דיין, שצריך לתת לה את הקרדיט. והנה אחרי 20 שנה הוא בא לידי מיצוי וביצוע, כשנשים עוזרות את העוז והאומץ. עד היום אגב רוב הנשים, גם היום רוב הנשים לא מתלוננות, עודד, זאת הבעיה המרכזית שלנו. נכון. הרבה עברייני מין מתהלכים בקרבנו בלי שמוצא איתם הדין, והרבה קורבנות ממשיכות לשתוק, אבל היום נפתח חלון חדש של הזדמנויות כן לטבוע את עלבונן, וכן לעשות את המהפכה המדהימה הזאת, שחצי מאוכלוסיית העולם יוכלו להסתובב מוגנות בגופן ובנפשן ובכבודן. זה כל כך פשוט וטבעי וכל כך קשה לעשות את זה, והנה עכשיו זה קורה לנגד עינינו. וזה מקסים. את יודעת שהסטודנטית בר לוי בעצמה, היא חששה לנקוב בשמו מפני תביעת דיבה. לך יש כמובן חסינות של חברת כנסת, ולכן לך הרבה יותר קל. נכון, אז הנה אני מדברת לא בשמה אלא בשמי. ואם צריך אז החסינות שלי משמשת לצורך העניין. וזאת בדיוק חסינות מהותית. לכך, זה בדיוק הסעיף שבו יש לנצל חסינות כדי להגן על הציבור, וכאן בפירוש יש הגנה על הציבור, מה גם ששוב אני אומרת, עודד, כל אדם יכול לומר את שמו, אין שום מניעה חוקית, לא צריך להגן על חשודים בעבירות מין, כמו שלא מגנים על חיסיון של חשודים אחרים, אבל בוודאי, יכול להיות שבר לא רצתה לומר את השם, אני מרגישה שזאת תרומתי הצנועה למעשה ההירואי הזה, שהוא באמת מרגש שעשתה בר. בלי ספק. חברת הכנסת שלי יחימוביץ', תודה רבה ששוחחת איתנו.